יום אישה שמח, יפי. שמח? כן, למה לא? תראי אותנו. מוכשרות, מוצלחות, יפות. מעניינים גם הגברים, היית אומרת ככה. ברור. למה לא? בכלל, לקבל ממך מחמאה זה נדיר. חשוב לך, מיפית, במיוחד היום. יש מסביבי אנשים שתמיד מחמיאים לי, ולא צריכים ימים מיוחדים בשביל זה. זה מעניין שאת אומרת את זה, כי אנחנו רואים בסקר החברתי שלנשים יש באמת הרבה יותר חברים ביומיום. כן, אבל הן חשות הרבה יותר בדידות, יותר לחוצות, עם דאגות שמפריעות להן לישון, פחות ביטחון אישי. בסדר, ואז הולכות לקניון להתפנק בקניות, לא? כן, בטח שהולכות. אבל כשאישה נורית הולכת לקניות, היא בדרך כלל נפגשת עם חברות, הולכת לגדול, לחוות המוצרים, לקנות במבצעים. כשגבר עושה קניות, הוא עושה יותר מנשים דרך האינטרנט, והם עושים זאת לבד, ולא מחפשים מבצעים, אלא את המוצרים הטכנולוגיים הכי מתקדמים. לא, זה גם נשמע יותר יקר. טוב, הם הרי עובדים יותר מנשים, לא? תתפלאי, נשים וגברים משתתפים בשוק העבודה בדיוק באותה מידה. נשים אמנם קצת עובדות פחות, אבל מטלות הבית והטיפול בילדים הם לא עבודה? בהחלט עבודה, ועדיין בעיקר שלנו הנשים. חבל שאת זה לא מודדים. למרות זאת, את יודעת שגם נשים וגם גברים מרוצים באותה מידה מהאיזון בין העבודה לחיים הפרטיים. ואיך את מסבירה את זה? עניין סובייקטיבי, תחושה. טוב, אבל השכר והקידום בעבודה הן לא עניין סובייקטיבי. נשים מרוויחות פחות לחודש ולשעה מאשר גבר שעובד באותה עבודה. אבל את יודעת שנשים נמצאות יותר במשרות כאלה שמשלבות עבודה ומשפחה ופחות קריירה. אני מדברת על אותה משרה, באותו ענף כלכלי, באותו משלח יד ועם אותה השכלה. נשים מרוויחות פחות גם כשהן מנהלות, כלומר עובדות בדיוק כמו גברים. אנחנו רואים הרבה פחות נשים בעמדות השפעה, בדירקטורים, ברשות של חברות, בממשלה, בכנסת. לגברים יש יותר נטוורקינג, יותר מכרים עסקיים. כן, אבל מה עם הדברים הייחודיים שיש לנשים? אני צריכה לספר לך? נשים יוזמות יותר, יצירתיות, יודעות לג'נגל את בית, לעבודה, ללימודים, לספורט, מחקרים מראים את זה. נכון, יש גם פחות נשים בבתי כלא. מה הקשר? נשים גם פחות מעורבות בתאונות דרכים. נו, אז מה הקשר? מה הקשר, יפית? אי השוויון. אז למה אין שוויון? שאלת מיליון הדולר. אז מה נעשה? נפרגן. טוב, אז לכל הנשים המיוחדות באשר הן, יום אישה שמח.